יאיר נבות, הפרשן יאיר נבות, שלום. שלום. טוב, יש לנו כמובן כמה דברים לנסות לפרשן הבוקר הזה. גם השיירה הארוכה מאוד מאוד שכבר נעה לעבר קייב, וגם הפיצוצים במרכז חרקוב. זה כבר לא בפאתי העיר, זה כבר לא מתקרב למרכז, זה במרכז. כן, אני חושב שישבנו פה לפני יומיים כמדומני, ודיברנו על זה שהרוסים ככל הנראה מעלים הילוך מבחינת הפעולות שלהם, ואנחנו רואים בשטח ביומיים האחרונים זה בדיוק מה שקורה. אנחנו רואים את עוצמת האש שהולכת וגוברת, ראינו אתמול את ההפגזה והפצצה בחרקיב על אזורים מיושבים, ונראה שהצבא הרוסי כרגע מעוניין להגביר את הלחץ. עכשיו מה שלא ברור זה האם הכוונה היא לחתר את הערים הללו ולהפעיל לחץ, או ממש להיכנס עם כל הכוח פנימה כדי להשתלט על הערים. זה עדיין לא ברור. וכנראה שגם כמו שהזכרנו בתחילת השידור הזה, אין דין חרקוב כדין קייב. לא? או שאתה רואה את הדברים אחרת? זו שאלה מצוינת. אני חושב שהרוסים מבחינתם היו רוצים בקייב להשתלט על מוקדי השלטון באופן מאוד מאוד סלקטיבי ונקודתי, בלי להכניס כוחות מאוד גדולים. זה מה שהם ניסו להחצות בתחילת המלחמה. ככל הנראה הם נכשלו וגם גילו התגלתה התנגדות מאוד מאוד גדולה, ולכן הם ככל הנראה משנים טקטיקה, ולכן אנחנו רואים את השיירה המטורפת הזאת מחוץ לקייב. מה שיירה כזאת יכולה בעצם לעולל לעיר? מה אנחנו יודעים על השיירה הזאת? מה יש בה? אנחנו יודעים שהשיירה, לפי הצילומי לוויין שהתפרסמו, היא מסתרכת לאורך של יותר מ-60 קילומטר. היא כוללת טנקים, כלי רקם, שריוניות, תותחים מתנאיים, מסעיות הספקה, סוגים שונים. עכשיו, השאלה היא האם יש פה גם סוג של רצון רוסי להבהיל ולהכניס את הציבור בקייב לפאניקה, ואנחנו רואים שיש סוג של בהחלט... גם וגם. גם וגם, אבל בהחלט יש פה גם אלמנט פסיכולוגי, יש פה בריחה של אזרחים מקייב, אנחנו רואים את הגבולות במערב אוקראינה, ואת העניין של סוגיית הפליטים כל אלה שנמלטים, והשאלה, וזו שאלה שנשאלה הרבה הבוקר, למה בעצם לא מישהו מנסה, עם המיקום של השערה הזאת ידוע, למה לא מנסים להשמיד אותה? עכשיו, זאת שאלה שצריך גם לברר לאן היא מופנית, משום שלצבא האוקראיני, ככל הנראה אין את היכולת האווירית לטפל בה. היא כנראה מופנית לצבאות אחרים. לא, אם אנחנו מדברים, השאלה אם אנחנו מדברים על צבאות נאטו, המשמעות של תקיפת שיירה כזאת היא מלחמת עולם, כן. זה צריך להבין. כן, כלומר, אי אפשר לצפות, וזה גם לא יקרה בשום צורה, תקיפת השיירה הזאת. אני רוצה להזכיר לפני שאנחנו עוברים מעלה, גם את איומי הגרעין של פוטין. עכשיו, דיברנו על הדמות של פוטין, שהוא איש בלתי צפוי. זה איום סרק לחלוטין, כי מי יעלה על דעתו שימוש כזה, או שזה איום שצריך לחפש ואפילו כבר לבדוק אולי פוטין מתכוון ברצינות? לא, אני לא חושב שפוטין מתכוון להשתמש בנשק הזה, הוא יודע היטב מה המשמעות. אני כן חושב שהוא בהחלט מעוניין להבהיר למערב ולנאטו של המהלכים שלהם ולהתבטאויות שלהם. יש תגובה גם בצד השני, אז זה סוג של הרתעה, אני לא חושב שזה יעבוד. אבל הוא רוצה לומר, יש לנו את היכולת, אנחנו מעלים... אגב, הכוננות של היחידות הגרעיניות לא עלתה לרמה המקסימלית, צריך לומר, בניגוד אולי למה שאומרים, היא עלתה ברמה אחת, מתוך ארבע רמות, לרמה השנייה, לא, זה לא, הסמנטיקה פה לא משנה. משנה פה העניין שפוטין מנסה להעביר למערב, אני שומע מה אתם אומרים, אני רואה מה אתם עושים, כן. ואני מתכונן. מה קורה שם מהבחינה הזאת? האם בטלוויזיה הרוסית כבר מודיעים שיש מלחמה, האם בטלוויזיה מדברים על אבדות שיש לצבא הרוסי? זאת אומרת, האם העם הרוסי בכלל יודע מה קורה מערבה משם? אז קודם כל, בערוצים הממלכתיים הרוסים יודעים שיש מלחמה, אבל מה שכמובן לא נותנים את התמונה המלאה, כמובן שלא מזכירים אבדות, רוח הדברים היא מאוד חד צדדית, אם תרצי, מאוד פטריוטית מהבחינה הזאת, כמובן שאין שום דיווח שאפשר להגדיר אותו כאובייקטיבי מהבחינה הזאת, הצד השני הוא ועבדותיו ומה שעובר על האוכלוסייה האזרחית זה כמובן בכלל לא בראש סדר העדיפויות, אם בכלל, והדיווח הוא מאוד מגמתי, אני חושב כמו שאפשר היה לחלוטין לצפות. ואני חושב שגם לגבי הנקודה שדיברתם עליה כרגע, קודם, הסוגיה של המחאה ברוסיה זה משהו שהולך וצובר תאוצה. צריך להבין שבימים האחרונים, מאז שהתחילה המלחמה, נעצרו יותר מ-6,000 מפגינים ברחבי רוסיה. רק שלשום נעצרו יותר מ-1,000 במוסקבה לבדה. זאת אומרת, יש פה סוג של מחאה. הציבור הרוסי, בחלקים לא קטנים ממנו, מאוד לא רוצה את המלחמה הזאת. האם ראית אתמול את קסניה סובצ'ק שהתחילה פתאום להשמיע רטוריקה אחרת? למי שלא יודע מי זאת? זה באמת אחד המגישות המפורסמות ברוסיה, מישהי שגם התמודדה בפחירות, יש לומר. ואשתו של, סליחה, ביתו של כמובן סבצ'ק, שהיה מין סוג של סנדק פוליטי של הנשיא פוטין. נכון, היא מאוד מאוד מעורבת ומאוד גם פופולרית ברשתות החברתיות. אתמול בשואו שלה, בתוכנית שלה, בטלוויזיה,
הרוסית היא התחילה להשמיע משפטים כמו אולי סוף סוף תגידו שלא צריך לבודד את רוסיה מכולם, בסופו של דבר אף אחד לא נלחם בנו, זה אנחנו כל הזמן נלחמים בכולם, וזו רטוריקה שאני לא שמעתי קודם. כן. יותר מזה, גם אילי הון, גם אילי הון, שזו נקודה יותר חשובה אני חושב, כן. כמובן, התחילו להשמיע קולות שלא היית מצפה לשמוע מהם, אחד ממיכאיל פרידמן, שהוא אחד מאלי ההון הגדולים ברוסיה, הוא אוקראיני בעצמו, יליד לביב, ההורים שלו עדיין מתגוררים שם, והוא שולח בסוף השבוע מכתב לעובדים שלו, של החברות שלו בלונדון, יש לו עסקים כמובן גם בבריטניה, והוא נפגע כמובן, והוא כותב במכתב הזה, דברים מאוד מאוד מפתיעים, הוא כותב שהמלחמה הזאת היא דבר מאוד מצייר, שצריך להימנע ממנו, הוא מביע צער על שפיכות הדמים, הוא אומר, במכתב הוא כותב במפורש, מלחמה היא לא הדרך. זה קשור לסנקציות או שזה קשור למשהו שבאמת יש, הם פתאום מבינים שפוטין פה הרחיק לכת לחלוטין, הולך למקומות לא, במיוחד של הרוסים יש הרבה שורשים באוקראינה? אני חושב שזה שילוב. אני חושב שאנשים כמו מיכאל פרידמן, שבעצם לא יכלו להישאר במעמדם ברוסיה העסקית, ללא תמיכה והבנה של המשטר, צריך גם את זה לזכור, לא היו יכולים להגיע לאן שהם הגיעו, בלי שהמשטר היה מקבל אותם ותומך בהם. זו נקודה אחת חשובה לזכור. הנקודה השנייה, וזה הצד השני, שאותם אנשים, אותה קהילה עסקית, שיותר ויותר ממנה מתחילים להשמיע קולות אחרים, הם בעצמם, כמובן שמתנגדים כנראה לאופי הפעילות הזה. חלקם אוקראיני בעצמו, כמו פרידמן, וקשה לו כמובן לראות את התמונות שמגיעות משם, ואת העובדה שחיילים רוסים למעשה פוגעים באוכלוסייה האזרחית אוקראינית. כמה לדבר כזה תהיה, כמה להתנגדות לתחילת מרי כזה והתבטאויות מהסוג הנעל תהיה השפעה? איך פוטין, תראה, הרי דיברנו בזמנו, זה היה לפני 7 ימים, מי זוכר, על זה שפוטין כבר מחפש סולם לרדת מהעץ, זה יתברר כ... לא האמנתי לאף סולם אז, ואני גם לא מאמין בסולם הזה. וגם לא עכשיו. מה פוטין בעצם, איך זה ישפיע על פוטין, ההתנהלות הזאת, גם בתוך העם, וגם המעגל הקרוב, ומעגל האוליגרכים, הוא לא יכול לסגת עם השיירה של 64 קילומטר. אז אני חושב שפוטין כרגע נמצא בהחלט בסוג של פינה, אולי אפילו קצת עם הגב לקיר. מצד אחד, כמובן, אני לא מאמין שיש לו שום כוונה לסגת במצב הנוכחי, משום שהוא הביא את עצמו למצב שכל נסיגה מלאה כרגע במצב הזה, תהווה סוג של מסר של חולשה. ואם יש משהו שפוטין לעולם לא ירצה לראות, זה חלש. מצד שני, בבית פנימה, מתחילה לגלגל סוג של מחאה וחוסר נחת. אנחנו שומעים אנשים יותר ויותר בכירים למעגלי השלטון, מביעים ביקורת. אני לא חושב שכרגע אנחנו מדברים עדיין על סוג של הצעתה של מחאה עממית נרחבת. חשוב לזכור שהאופוזיציה ברוסיה למעשה מרוסקת. אלכסיי נבלני כבר כלוא והולך כנראה להישאר בכלא להרבה זמן. אבל כן. זה כבר לא עניין.